ריקי. איך הריקי עובד? אנחנו בעזרת מניפולציה של דמיון, אנחנו עושים בעצם, מתמקדים בסמל מסוים, והכוונה שלנו, מה שאנחנו רוצים שאותו סמל יעשה, אנחנו מדמיינים אותו, אנחנו מפעילים בעצם חשמל במוח. חשמל עובד דרך מערכת העצבים אל כפות הידיים. כמו שאנחנו מנסים תנועה, יש לנו חשמל שזורם לכפות הידיים. פליטה של חשמל זה חום. על ידי שעד שהיא מרחפת או נוגעת בגוף של אדם אחר, מערכת הסנסורית התחושתית שלו, של גם מערכת העצבים, קולטת את החום, מעבירה תשדורת למוח של המטופל, ושם המוח שולח דם. מאוד דומה לרפלקסולוגיה, מה שדיברנו קודם, המשוב ותגובה, אך שפה זה עובד עם מגע שלי או ריחוף שהגוף של המטופל קולט חום. או הקצוץ, תלוי איזו התבטאות של אנרגיה יש, של חשמל שיוצא מהגוף. ואז המוח נותן פקודה ושולח דם לאותו מקום שאנחנו שמנו את היד, ואז קורית החלמה. כי איפה שדם מגיע, נוצרת החלמה. תודה רבה.